טיפול בבית לסריטה עמוקה. נניח שנוצרה לנו פה סריטה, אוקיי? אנחנו לא חושבים שצריך לתפור את זה, אבל אנחנו רוצים לסגור את זה, אולי יורד טיפה דם, אולי זה טיפה כואב. מרטיבים גזה בקצת מי מלח, או במים מהברז. המים מהברז הם סטריליים, הם לא מזוהמים, ואם אין מי מלח, לא צריך עכשיו להתחמש. מנקים טיפה את הפצע, לא להיבהל אם יורד דם. יורד דם, אנחנו לוחצים כמה שניות. גמרנו ללחוץ על הפצע כמה שניות, בדרך כלל הדימום ייפסק, לנקות עם כמה טיפות של פולידין, ואז אנחנו עושים מה שנקרא קירוב שולי הפצע עם חבישה סטרילית שנקראת סטריסטריפ. המטרה היא לקרב את הצד הזה לצד הזה, ששולי החתך יתקרבו מפה לפה. אנחנו שמים הדבקה כאן, מעבר לחתך, מושכים את זה לפה, את העודף, גוזרים וחוזרים על הפעולה כאן. מושכים את זה לכיוון של זה, וסוגרים את הפצע. רוצים שזה ייראה יפה, זה לא חלק מהטיפול, זה רק חלק מלחבוש יפה. לעשות את זה בזווית אנכית לכאן. קרבנו פצע, לא רצנו למיון, לא חיכינו בתור, לא נכנסנו להיסטריה, לא צריך להחליף את זה. אחרי יום אפשר כבר להתקלח עם זה, זה כבר ייפול לבד, הפצע כבר יהיה סגור. שלא נדע.